לבנותינו הרבים לסרטון התעמולה של ישראל ביתנו של ליברמן. אני לא יודע מה זה, ברוך השם אני לא יודע, אבל ראיתי את תגובות הזעם על הסרטון שהם הוציאו אתמול. אסור לשתוק. צריך להזכיר לו את הגימטריה שדיברנו פעם, ולצערי הרב אני אחזיר לו את זה כאן. בהפטרה של חנוכה בדיוק קראנו, שבת לפני זה, שבת של חנוכה היה, קראנו, ויאמר השם אל השטן, יגר השם בך השטן. יגר בך השם גימטריה ליברמן. אחד, אחד פחות, וידוע שאחד פחות לא מחשבים כי עם הכולל. שים לב, יגר השם בך יוצא ליברמן. למה? ליברמן זה פירוש של הדבר ביידיש, ליבר זה הליב, זה האוהב. טיפוס שואב, פה זה כולו סתנה, הסתה בסתנה. אז, ולכן יגר בך, ליברמן, יגר בך, מי, למה? כי נהיית השטן. השטן בגימטריה בדיוק איבט ליברמן, אם אני כותב אותו בשני ובבים. ואם אני כותב בניקוד, אז אני חוסך בב אחד, אז יצא נחש. נחש הקדמוני גם כן דיבר, הצעה דיבה. זה כואב מאוד שאני צריך לדבר מילים כאלה על יהודי, אבל מה אני יכול לעשות? האדם הזה עבר כל גבול. לא בחינם אמרו חז"ל שגדולה שנאה שעם הארץ שונא את היהודי, התלמיד חכם, אתה שומר תורה ומצוות יותר ממה שהגוי שונא אותו. כי הוא יודע את האמת, הוא בוודאי שיודע את האמת, כי הרי אשתו מסורתית. אפילו אשתו יושבת איתו בשבת וקוראת פרשת שבוע ברוסית, יש ספר של רבי יצחק זילבר ושל נחום פורר. הוא כן יודע את האמת. אבל כיוון שיודע את האמת ולא רוצה לקיים אותה, אז זה מפריע עוד יותר עמוק. לכן אני, לצערי רב, אני מוחה כאן נגד השטנה, ואני מצטער שאני צריך לכך לדבר, להזכיר את זה, אבל כדאי שנשים לב, זה מדהים. בכל זאת, הגימטריה היא שאולי, כי המילה נחש היא גימטריה גם משיח. אם יפסיק את השטויות שלו ויחייב את יהודי רוסיה או את הגויים שהביאו מרוסיה לקיים את השם במצוות שלהם, זה יהיה משיח. הוא יכול להפוך את הכל. במקום להיות נחש הקדמוני, יכול להיות להביא גם את המשיח. או שכיוון שהוא מביא כל כך שטנה, זה שפל שכמו, אולי זה עצמו גם הביא את המשיח, כמו שכתוב בגאון וילנה, למד את הפסוק בעמוס, כתוב כך. נפלה לא תוסיף, קום בתולת ישראל. אז עושים פסיק, לא שנפלה קום, לא תוסיף לקום, אלא לא תוסיף. כשאי אפשר ליפול יותר, אז קום בתולת ישראל. כשהיהודי מדרדר עד הסוף, אז הוא מבין לאן הוא הגיע, ואז הוא מזנק כלפי מעלה. כמו שיוסף משיטה, שחילל את המקדש, שהבין את חומרת הדברים, הפך להיות צדיק עם רב עקיבא. אני מקווה שאיווט ליברמן, שהגימטריה של הנחש, והנחש, למה המשיח אותו גימטריה? כי המשיח צריך לתקן את חטאי הנחש הקדמוני, שביטא את המין האנושי לקלקל אותם. השם יעזור, שיחזור בתשובה, ויגר השם בכלל שטן. ההגרה הזאת שהציבור גוער כעת מזועזע מהאנטישמיות הזאת, אולי יעורר אותו, ואז השם יעזור שיביא באמת את ה... יחזור בתשובה, ובמקום שבעלי תשובה מצדיקים גמורים וחילים מאוד, אז באמת יכול להביא את המשיח.